טוב, תקשיבו, אני הייתי מפקד בגולני ויודע מה זה לעשות סיורים, וגם שימשתי תקופה כמנהל של מחלקה, ואני אומר לכם, מה שקרה פה זה נעשה בשיתוף פעולה מוחלט. אין מצב שצה"ל, אין מצב שהשב"כ, קודם כל מודיעינית, לא ידעו על זה. אין מצב שצה"ל לא ישר הגיב, לא חיל אוויר, לא טנקים, לא, פעם היה לנו חדירה, חשש לחדירה מהרצועה, אני זוכר, אני הייתי בנחל עוז, תוך שניות הגיעו מאות רכבים מכל הצדדים. לא יכול להיות שדבר כזה קרה בלי ידיעת צה"ל. אני רוצה להגיד לכם משהו, ותקשיבו טוב. המדינה בגדה בנו עוד בקורונה עם הזריקות הקטלניות, אבל עכשיו אתם רואים את זה יותר בבירור. מכרו אותנו, המדינה הזאת היא כבר לא שלנו, הצבא לא משרת אותנו. אני יודע שזה נשמע קשה, ואני יודע שזה מפחיד, אבל זו האמת, ואני מבטיח לתת לכם רק את האמת. תשתפו בבקשה את הסרטון, תספרו לכולם אני ראיתי את הסרטונים בטלגרם, זה מזעזע, יש עשרות חטופים, עשרות נרצחים. זה לא מבוים, זה אמיתי, 100%, אני אומר לכם. המדינה בגדה בנו, המדינה הזאת כבר לא משרתת אותנו, ותעירו את כולם, תעירו את כולם על המצב הזה. אין לנו דרך אחרת ואין ברירה אחרת, זו האמת. מצטער. איזה יום הזה היה. תקשיבו, זה לא מסתדר לי. אני הייתי חפ"ק בנחל עוז, השתחררתי משם, הייתי חפ"ק מג"ד. היו ככה נוגעים בגדר, בום, היינו קופצים, תוך דקה, 3 דקות היינו בגדר. איך יכול להיות ש200 מחבלים קופצים, רוצחים, הולכים, קוראים את הגדר? איך יכול להיות? אנחנו היינו על הגדר כל היום, על אותו ציר, לא, נגיעה הכי קטנה תצפיתניות, כל הזמן 24 שעות. זה לא מסתדר, לא יכול להיות. אני לא מבין. סבבה, אז 3 פלוגות היו באיו"ש, עדיין. יש תצפיתניות, הן נשארות שם, יש את הבלון שלמעלה, יש את קיבוץ, יש את בסיס רעים, את האוגדה, כלומר, המון חפ"קים בגזרה הצפונית, בדרומית. הייתי שם, תפסנו קו, 4 חודשים, לא יכול להיות. חבר'ה, רק רציתי להגיד לכם שמי שחושב ש100-150 מחבלים יכולים להיכנס למדינה עם הגבולות השמורים ביותר, עם אמצעים אלקטרוניים, עם מזל"טים, עם כטב"מים, עם המוסד, עם השב"כ, עם מודיעין מטורף, עם אמצעים אלקטרוניים שיכולים לאתר כל שערה בביצה של כל אחד מהם, והדבר הזה, מי שחושב שהדבר הזה נעשה בצורה ספונטנית ולא מתוכננת בלי שיתוף פעולה של ישראל, חי בסרט.